משפיע על החיים שלו. תן לי דוגמה איך אתה מסביר תהליך כלכלי כלשהו שקורה, נגיד הקריסה של סתם יותר 29. איך אפשר לנבא דבר כזה? כמובן יש המון כלים או המון, אני מתאר לעצמי, המון דוגמאות, אבל הייתי רוצה לדעת אם יש איזשהם כלים ששווה לעקוב אחריהם באופן מפורש. כן. אז... אם יש איזשהו א' ב', נגיד את זה ככה. כן. אז איך כלכלנים אוסטרים ידעו לנבא את הקריסה באמת של 1929 שנים לפני? זה בזכות ניתוח לוגי של מה שקורה במערכת המוניטרית, במערכת הכסף. אוקיי. ואז להסתכל על תהליכים שאנחנו יודעים את הסוף הלוגי שלהם, ואם נקרא לזה ניחושים מושכלים מאוד, גם לנסות לחשב תאריכים, למרות ש... אוקיי, תאריכים מדויקים... זה קצת יותר קשה. כן, אף אחד לא יודע, אבל אם אנחנו כן יודעים במידה רבה מאוד להגיד, אוקיי, פה יש איזשהו תהליך שכנראה שיוביל לאירוע מסוים תוך, נגיד, 3 שנים עד 5 שנים, זה מידע חשוב מאוד. כי אם אני אגיד שאוקיי, יקרה איזשהו אסון תוך 5,000 שנה, אבל אין לי מושג מתי, זה באמת לא עוזר לך הרבה. אבל אם אני יודע להגיד שיש משהו שיקרה תוך עשור, או תוך 2 עשורים, או תוך שנים אחדות, או אפילו לפעמים פחות, אוקיי, זה כן עוזר לך מאוד בחיים. כי זה נותן לך מידע שאתה יכול לאמוד באלף. האם אתה יכול להתגונן לפני זה? האם יש דברים שאדם יכול לעשות? כן, אני מבין מה אתה אומר. אני אדייק אפילו, בסדר? אוקיי. הרבה, אני עוקב אחרי טל כבר 6-7 שנים, משהו כזה. הרבה פעמים אני זוכר אותך כותב על ריבית טווח קצר אל מול ריבית טווח ארוך. זה כאילו משהו שנחרט לי במוח, כי אני ממש רואה כמעט את כל הפוסטים שלהם לא את כולם. כן. כלומר, מאוד חשוב לי להתעדכן במה שאתה כותב. ואני אומר לעצמי, למה זה אחד הכלים שלך? כי זה אחד הכלים שאתה מודד, אני מניח, על בסיס שבועי. כן, כן. משהו כזה. כן, באמת. אז למה? אז קודם כל נתחיל מאיזשהו משהו של היגיון פשוט. נניח שיש לך 1,000,000 שקל. נניח. אוקיי. ונניח שאני רוצה לקחת ממך הלוואה. ושאתה אפילו מוכן לשקול להלוות לי מסיבה מוזרה כזאת או אחרת. כל אחד מסיבותיו. כן. אוקיי. אז נניח שאתה מוכן אפילו להלוות את כל 1,000,000. האם יש הבדל בין הריבית שאתה תחשוב לבקש, אם ההלוואה תהיה נגיד ליום או לשנה? למעשה ככל שיותר ארוכה ככה יש יותר סיכון. יש לך גם יותר סיכון, כי אולי אני אברח עם הכסף, אולי סתם המיזם שאני בונה הוא ייכשל ואני לא יכול לשלם לך, לא מתוך זדון, אבל אוקיי, קורה. או שלא יודע מה, הכל יכול לקרות, כל מיני זה, אבל כן, זה אחד הסיכונים, שככל שהזמן עד ההחזר הוא ארוך יותר, ובמיוחד אם נגיד אמרנו שנה, אבל מה אם זה יהיה 10 שנים או 30 שנה, אז גם יש את ה... זה מגדיל את הסיכונים האפשריים, שלא רק שאתה לא תקבל את הריבית, אתה אולי לא תקבל את הקרן, אבל יש גם את העניין הזה שאדם מוותר על ההנאה באלף ברכוש שלך, אוקיי? אתה לא... אם הכסף הוא אצלי, אז אתה לא יכול לקנות חופשה בחול, או מתנות, או כל מיני דירה, או כל מיני מכונית חדשה, כי הכסף לא אצלך. אז אתה גם, ככל שהזמן של ההלוואה יותר ארוך, יש לך גם סיכונים יותר גדולים, וגם ויתור יותר גדול על ההנאה או יעילות של הרכוש שלך או אצלך. אז מה טבעי מבחינת ריבית שאתה תבקש? שנגיד, אמרנו ביום לעומת שנה.
סביר להניח שבריבית של השנה אני אבקש יותר כסף. כן. נניח, זה נשמע הגיוני. משהו שיצדיק? משהו שיצדיק את זה שאתה לוקח על עצמך סיכונים גדולים יותר. נכון. אוקיי. ובאמת זה מאוד הגיוני. וככה בדרך כלל אנחנו רואים שאם אנחנו רוצים לקחת על עצמנו סיכון גדול יותר, אנחנו נרצה פרס גדול יותר על, על, על הסיכון. זה הגיוני, זה אנושי. אוקיי. אז כשיש מצב שהריבית במשק לטווח קצר הוא גבוה יותר מהריבית לטווח ארוך, יש פה משהו לא טבעי. כן, אנשים מעדיפים להתחייב לטווח קצר. אנשים בעצם אולי מפחדים לקחת על עצמם סיכונים לטווח ארוך, או שגופים לא מוכנים להלוות לטווח ארוך בכלל, והריבית לטווח קצר, עכשיו, מה זה אומר? זה אחד, כן, אחד הכלים האמפיריים, למרות שהאסכולה האוסטרית הוא מתבסס בעיקר לא על ניתוח דרך נתונים אמפיריים, אלא דרך חשיבה של היגיון, אבל פה יש כן איזשהו משהו שקשור להיגיון. הגיונית, ריבית לטווח ארוך צריך להיות גבוה יותר מריבית לטווח קצר. אז כשיש ריבית לטווח קצר שהוא גבוה יותר מריבית לטווח ארוך, זה רמז חזק מאוד שיש איזשהו בעיה הולכת ומבעבעת במשק, ויש מיתון מתקרב, ואכן מבחינה אמפירית בעשורים האחרונים, ב-50-60 שנים האחרונות, כמעט 100% מהזמן שזה קורה, שיש את הריבית לטווח קצר גבוהה מריבית לטווח ארוך, זה מרמז שיש איזשהו בועה שצריכה להתפוצץ, איזשהו מיתון מתקרב, בין אם זה מיתון קטן או מיתון גדול, זה כבר עניין אחר. ויש לזה גם סיבות הגיוניות מוניטריות שאני נכנס לזה יותר בהרצאה, כמובן. בהרצאה מבחינת מלאי הכסף וכל הדברים.